היום, אני כל פעם חושב שהשיעור הזה הוא הכי חשוב, אבל לי נראה שהשיעור הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אז כנראה שקדוש ברוך הוא כל פעם מוריד לך ככה משמיים איזה משהו, הוא אומר, תשמע, לך תדבר על הנקודה הזו, כי היא נקודה מאוד חשובה. היום אני באמת מאמין שהנקודה הזו היא מאוד חשובה, והיא גם יכולה להגשים לכם הרבה משאלות בחיים. בזוהר הקדוש כתוב לגבי התפילה של יום הכיפורים. הזוהר הקדוש כותב דברים איומים. הוא אומר ככה, בראש השנה ויום הכיפורים צובחים בני ישראל כמו כלבים, חס ושלום, כמו כלבים, ואומרים, הב לי בנה, הב לי מזונה, הב לי חיה. במילים פשוטות הזוהר הקדוש אומר, כל מה שאנשים עושים ביום הכיפורים וראש השנה, זה לבקש מהקדוש ברוך הוא, הב, הב, הב. בארמית זה הב זה תן. תן לי חיים, תן לי בנים, תן לי מזונות, תן לי ותן לי ותן לי. והם לא מבינים שהם יוצרים קטרוג גדול על עצמם. למה? בורא עולם נותן לך ונותן לך ונותן לך ונותן לך ונותן לך, ומי שפוקח את העיניים רואה את המתנות הגדולות שהוא מקבל, וכל מה שהוא זוכר בתפילה זה רק, בורא עולם תן לי עוד, עוד. למה אתה רוצה עוד? למה אתה רוצה פרנסה? כדי שתוכל מה שנקרא שיהיה לך נוח. שתוכל עכשיו לשבת בבית, בבית גדול, עם רכב חדש, ותוכל ללבוש בגדים יוקרתיים, שיהיה לך את הסימנים היפים על החולצה, שתוכל להראות לכולם. אתם מבינים, אחים יקרים, שהתפילה הזו סופה שלא להתקבל? כי אנחנו מבקשים רק על עצמנו. אנחנו מבקשים, הקדוש ברוך הוא בכלל, בכלל לא עומד לנו מול העיניים. אנחנו רוצים בנים, למה? כדי שאני אוכל לקחת אותו לבית הכנסת ותראו את הבן שלי. ושהילד הזה יגדל, שמישהו ימשיך את העסק. הרי יש בסטה בשוק, מה תעשה אם לא יהיה לך ילד? לא נעים לשים את הבת. אז ריבונו שלום, תן לי בן כדי שמישהו ימשיך את הבסטה. ואנחנו מבקשים בריאות. מבקשים בריאות. למה אנחנו מבקשים בריאות? שיהיה לי נוח. אני קם בבוקר, ככה עושה ככה, השתבח שמו לעד. טוב לי. הכל בסדר. סופה של תפילה כזו, יש עליה המון קטרוגים. למה יש עליה מקטרגים? כי המקטרגים אומרים, ריבונו של עולם, תראה, קודם כל, מי אמר שמגיע לנו? וגם אם מגיע לנו, המקטרגים אומרים, תראה, בורא עולם, הוא חושב רק על עצמו. הקדוש ברוך הוא, המקובלים מסבירים שבורא עולם הוא הרצון לתת הגדול ביותר. הוא לא רוצה לקחת, הוא רק רוצה לתת. אנחנו נבראנו, אנחנו הבני אדם, עם רצון לקחת. אתה מתחתן כדי לקבל, אתה עובד כדי לקבל, אתה ילדים כדי לקבל, אתה רוצה להיות בריא, הולך לרופא כדי לקבל. רק לקחת, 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 לקחת. מה זה נקרא צדיק אמיתי? צדיק אמיתי זה נקרא אחד שרוצה לתת. לא רק לקחת, אלא רוצה לתת. ברגע שאתה מתפלל, וככה אני ממליץ לכם בחום, שאתה מתפלל תפילה, תדמיין בנפשך, אתה מבקש בריאות, למה אתה מבקש בריאות? אתה מבקש בריאות שתוכל ללכת לעבודה, לפרנס את המשפחה שלך בכבוד, שלילדים שלך יהיה אוכל בבית. וממילא אם ילדים שלך יהיה להם אוכל בבית, אתה תוכל לגדלם לתורה, למצוות, למעשים טובים, יהיו ילדים טובים. ילד שגודל בבית עם דוחה כלכלי, יש לו לחצים נפשיים, קשה לו. ילד שגודל ברווחה כלכלית, יש לו נחת, הוא גודל בריא בנפשו. תן לי בית. תן לי בית, וככה תתפללו, אחים יקרים. ריבונו של עולם, למענך תיתן לי בית. תן לי בית גדול, כדי שאני אוכל בבית הזה לעבוד אותך בורא עולם. תארו לעצמכם, אתם מבקשים בית, כי אתה ואשתך כל שבת אוכלים בבית לבד, אתה והמשפחה שלך. אז בורא עולם בודק, מגיע לילד הזה, בחורצ'י כזה, מגיע לו בית או לא מגיע לו בית. אבל אם אתה אומר לבורא עולם, ריבונו של עולם, תן לי בית שאני אוכל לארח אנשים, לקרב אותם אליך, יתברך. תן לי בית שאני אעשה חוגי בית, וסיפרה לי זה מישהי מפתח תקווה, הייתה לה דירת ארבעה חדרים. עוד מעט אני אדבר יותר ברחבה על הנושא של זיכוי הרבים, שזה בעצם המטרה של השיעור, המצווה הגדולה ביותר בעולם, שזה מזכה הרבים, לזכות את האחרים. אין מצווה גדולה יותר ממנה. אבל השבוע, בדיוק, אישה אחת סיפרה לי בשיעור שהיה לה דירת ארבעה חדרים בפתח תקווה. זה נחמד לכל הדעות. אבל היא הייתה עושה שיעורים בבית. מביאה רבניות שמלמדות, מחזקות ועוזרות ומעודדות, ואין מקום. אז היא צעקה לבורא עולם, אני רוצה בית יותר גדול. אני רוצה בית גדול, יותר גדול, לא בשבילי, בשבילך. והיא אומרת לי, בדרך נס היא קנתה בית שלושה מפלסים, עשיתי אצלה פעם שיעור בבית, שלוש קומות בית. השתבח שמו, אתה מכנס, אתה יכול להכניס 150 איש בבית, בן פורת יוסף. אני מאמין באמונה שלמה שבורא עולם נתן לה את הבית,
בגלל שהיא שכנעה אותו, ריבונו של עולם, לא בשבילי בית, בשבילך בית. תהפוך את הבקשה האישית שלך לטובתו של השם יתברך. בת ישראל יקרה, את רוצה להתחתן. אין מה לעשות. בטבע שאת רוצה להתחתן, את רוצה את הנוחות שלך. אי אפשר להתעלם מזה. את רוצה שיהיה לך נוח, שיהיה לך את הבעל שלך, מישהו שיהיה לך לשתף איתו את החיים, לצאת מהבית של ההורים, להיכנס לפינה שלך. והתפילות שלך מנתבות לכיוון הזה. תן לי בית כדי שיהיה לי נוח. תן לי בית שיהיה לי נוח. תן לי בן שאני אוכל ללכת עם העגלה ולהראות לכולם שיש לי בן. ועל תפילה כזו יש הרבה קטרוגים. על תפילה כזו יכול להיות שמגיע, יכול להיות שלא מגיע. אבל אם אנחנו מבקשים מבורא עולם, תן לי בעל, כדי שאני אוכל לשלוח אותו לשיעור תורה, אני אשלוח אותו לכולל שילמד, אני אשלח אותו בלילה, אני ביתך היקרה, אשלחת את בעלי היקר בשעה שבע כשקשה לי, אני אשלח אותו ללמוד תורה, ובזכותי הוא יישב ללמד תורה. אני אכין לו ארוחת ערב טעימה כזאתי, שאחריה הוא ילך לשבת בשיעור בכזה חיוך נחמד ונעים. אני רוצה להיות שליחה נאמנה שלך, לגדל לך בנים, שהבן הקטן שלי, שזה תינוק של בית רבן, זה הבל פיהם של תינוקות של בית רבן, שאין בהם חטא. תן לי לזכות שיהיה לי בן כזה, שיגיד לך שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, אני רוצה לעזור לך בורא עולם. אנחנו צריכים להפוך את המאוויים שלנו, בעצם לשמח את בורא עולם, ותפילה כזו לא שווה רקם. אדם שהוא לא מרגיש טוב, חס ושלום, חולי, קושי, יש לו קשיים למשל, בבריאותיים גופניים, ויש קשיים נפשיים לצערנו הרב בזמן האחרון, זה מאוד מאוד נפוץ. אנשים בכל מיני לחצים נפשיים וכו'. אתה עומד ומתפלל לקדוש ברוך הוא, בינינו, אני מדבר על עצמי, אני מכיר את עצמי. כך דרכם של בני אדם, אתה מתפלל שהבורא עולם יפסיק את המצוקה שלך כי קשה לך, אתה רוצה רווחה. אתה רוצה להיות בריא כי קשה לך לסבול את הכאבי גב. קשה לך לסבול את הכאבי ראש, את הלחצים, את החרדות, את הדיכאון, את החוסר חשק, את החוסר תאבון, כל אחד והבעיות שלו. וזו התפילה שלנו, תן לי בורא עולם, תקל מעלי את האיסורים, תקל מעלי את הקושי. אתה מתפלל וזה טוב להתפלל, צריך להתפלל, אבל למה אתה לא מתפלל ומשתף את הקדוש ברוך הוא איתך? אם הגב שלך יהיה בריא יותר, מה תעשה איתו? מה תעשה עם הגב שיהיה בריא? דבר עם בורא עולם, תגיד לו, אבא, גב בריא שלי שווה לך עוד חמישה בשיעור. גב בריא שלי זה אני הולך עכשיו מחלק דיסקים ברחוב כדי לבנים שלך לקרב את הבנים שלך לאותו יתברך. תגידו לי אתם אחים יקרים, אם יש מקטרג שיכול להגיד בורא עולם לא, אל תיתן לו לחלק דיסקים להחזיר את הבנים שלך בתשובה. בורא עולם נותן להם כזאת הסתירה, אומר תסתלק מפה, הוא מקרב את הבנים שלי לאותו, אליי יתברך. למה? כי הוא עושה את זה בשבילי. תבקש בריאות יהודי יקר כדי שיהיה לך כוח למה? למה יהיה לך כוח? למענך אלוהי. למענך אלוהי, תראו דוד המלך היה גאון. אנחנו לומדים את זה מדוד המלך. דוד המלך אומר, קושייה שכולם שואלים. אחת שאלתי מעת השם, אותה אבקש. אחת, זהו. מה הוא מבקש? שבתי בבית אדוני, לאורך ימים. כל ימי חיי, לחזור את בנועם השם, ולבקר בהיכלו, כי יצפננו בסיכו, ביום ראי אסתרנו מסתר רואה לו, בצור ירום ממני, ואתה ירמו ראשי על הלווי סביבותיי, והסבכה בעלו לזבחי תורה, השיר אבז אמרה לאדוני, הלו, ביקשת אחד, מה, איך הגעת לשבע שמונה? הוא אמר אחד, שאלתי מעט השם, ומה הוא אמר בסוף? שבע שמונה בקשות. תבין המלך, זה הדבר פשוט. אמר לקדוש ברוך הוא, תראו, חשבון פשוט, אחים יקרים. אחד, שאלתי מעט השם. דבר אחד אני מבקש. שבתי בבית השם לאורך ימים. מה אני רוצה, אומר דוד המלך? אני רוצה לשבת בבית המדרש וללמוד את תורתך הקדושה. אבל תשמע, בורא עולם, כדי שאני אשב בבית המדרש, מה אני צריך? שיהיה לי שלום בית? נכון? כי אם אני עכשיו פה יושב חס ושלום, אתה רב עם אשתך או בלגן עם אשתך, אתה לא יכול עכשיו לשבת בשבת וללמוד. אז ריבונו של עולם, אני מבקש ממך רק דבר אחד. מה אני מבקש ממך? שבתי בבית השם, תן לי לשבת ללמוד תורה. אבל כדי שאני אוכל לשבת וללמוד תורה, אני צריך שתיתן לי גם שלום בית עם אשתי. אני צריך שתיתן לי פרנסה. אני צריך שתיתן לי בריאות. אני צריך שתיתן לי קורת גג, שאני יודע שיש לי מקום לחזור הביתה, שיש לי שקט, שאשתי לא מתקשרת אליי ואומרת, אין לו איפה לגור. זאת אומרת, דוד המלך מבקש דבר אחד מהקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, שבתי בבית השם, אבל כתוצאה מהשבתי בבית השם, בשבילך בורא עולם, אתה חייב לתת לי כך וכך וכך וכך.
אם אתה תבקש, תבקש בגלל עצמך, לא בגלל עצמך, בגלל בורא עולם. לא בשביל עצמך. תרצי להתחתן ותזכרי שיעמוד מול נגד עינייך, הבקשות שלך והתחנונים שלך והביטחון שלך בקדוש ברוך הוא. גברת יקרה, את רוצה ילדים? לא בגלל החברות. ואני יודע שזה קשה, אישה באה עכשיו לאירוע וכל החברות שלה באות עם עגלות, והיא באה בלי עגלה, זה כואב, אני יודע, זה ממש כואב. אבל אם את תתפללי על הכאב שלך, יכול להיות שתקבלי, יכול להיות שלא תקבלי, כי תלוי בזכויות, תלוי אם זה עת רצון, זה לא עת רצון, זה תלוי בהרבה מרכיבים. אבל אם את מתחננת לבורא עולם, ריבונו של עולם, תן לי ילד שאני, כמו שאמרה חנה לקדוש ברוך הוא, תן לי ילד, אני אשלח אותו שישב ללמוד תורה. אני אגדל אותו בשבילך, בורא עולם, והיא באמת בגיל 3 הביאה אותו למשכן לאלי, אמרה לו, הילד הזה שלך. והיא קיבלה את הילד, מה היא קיבלה? את הנביא שמואל. בגלל מה? שהיא ביקשה ילד, לא בשביל להראות אותו לחברות. כמה הוא חמוד וכמה הוא מתוק, ותראה איך הוא גדל, וכבר הוא יש לו שיניים, והוא הולך על 4, והוא מטפס, והוא רוקד. לא בשביל זה, שטויות והבלים. גיל 3, לך ללמוד. ילד כזה בורא עולם לא יכול לסרב לך. בשביל בעל כזה בורא עולם לא יסרב לך. כי את מבקשת בשבילו. אתה מבקש רכב, מה תעשה עם הרכב, יהודי יקר? מה תעשה עם הרכב? רק תעשה בשבילך? יכול להיות שמגיע לך, יכול להיות שלא מגיע לך. אני פעם אחת נסעתי, היה לי רכב טרנטה. נתקעתי כמה פעמים בדרכים, הספסתי שיעורים, נסעתי להרצליה, נתקעתי ברכב, התקשרתי לומר, חבר'ה, אני מחכה לגרר, אני לא מגיע לשיעור. עמדתי שם, חיכיתי 3 שעות לגרר, ודבר אחד ביקשתי מהקדוש ברוך הוא. תן לי רכב חדש יותר, שאני אוכל להגיע לשיעורים. אני אומר לכם, בורא עולם, באותו שבוע שלח לי בדרך נס 30,000 שקל. עוד 30, היה חסר לי 30,000 שקל. בדרך נס. כי לא ביקשתי, כי אמרתי, בורא עולם, אני עם הטרנטה הזה מסתדר, אנחנו כבר חברים, אנחנו מכירים. הולך למוסך, יוצא מהמוסך. אני מסתדר איתה. אבל מה חבל על הבנים שלך? עכשיו מחכים שם כמה 20-30 אנשים שרוצים לשמוע דברי תורה. לא חרם עליהם? אין מישהו שיכול לעמוד מול תפילה כזו. וזה מה שאומר הזוהר הקדוש. למה אתה חי יהודי יקר? עכשיו אני רוצה להגיע לנקודה הרבה יותר חזקה והרבה יותר חשובה, שאני מאמין בה בעומק נשמתי, ואני חושב שהיא יכולה להפוך לכם את החיים. לא רק לעם ישראל, אנחנו יכולים לעשות מהפכה בעם ישראל, אבל לכם ישנה את החיים. תראו, יום אחד הגיע אליי יהודי, אני מספר את זה בדרך סיפור, אחרי זה אני אסביר לכם את הפרטים. הגיע אליי יהודי, מחולון כמדומני. אומר לי, הרב, אני חייב לפגוש אותך, חייב לפגוש אותך, ביקש, ביקש, ביקש. אמרתי לו, טוב, תקפוץ בשעה כזו וכזו, הוא קפץ אליי. מספר לי אותו יהודי, שהוא הנכד, נין יותר נכון, של הרב יעקב סופר, בעל כף החיים, שהיה מקובל צדיק, קדוש עליון. יש לו ספר מפורסם מאוד, קוראים לו כף החיים. הוא נין ונכד שלו. והוא שומע את הדיסקים שלי, הוא מתחזק, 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 הוא בא להגיד לי תודה רבה, כמה שהוא התחזק, כמה שהוא התחזק באמונה, יקרב לקדוש ברוך הוא וכו'. תודה רבה, תודה רבה, הוא אפילו תרם קצת לבית מדרש וכו'. תהיה בריא שמברך אותך, תצליח בכל מעשי ידיך, והלך. עכשיו תראו מה קרה פה. אני רוצה שתבינו איך מתנהל בשמיים, מסע ומתן, אם לתת לבן אדם משהו או לא לתת לו משהו. כף החיים עומד בשמיים, כף החיים היה צדיק יסוד עולם, זה אדם שהוא באמת מקובל גדול, קדוש עליון. והוא מתפלל לפני בורא עולם, יש לי פה נין שהוא קצת לא... אני רוצה שתחזיר אותו בתשובה. רוצה שתחזיר אותו בתשובה. לקרב אותו, תחזיר אותו בתשובה, זה יכול, מושג מאוד רחב. זה יכול להיות אדם חרדי שמתחזק, זה אדם ככה ומתחזק, חילוני מתחזק, זה יכול להיות הרבה, הרבה, הרבה כיוונים. שיתקרב אליך יתברך. בורא עולם עכשיו מצא את יגאל כהן שיש לו דיסקים, אמר, טוב, אני אשלח לו דיסקים, הוא ישמע את הדיסקים ויתחזק. יכול להיות שיגאל כהן לא היה מגיע לו לחלק דיסקים. יכול להיות שיגאל כהן לא היה מגיע לו בריאות. יכול להיות שיגאל כהן לא היה מגיע לו כסף. אבל הכף החיים למעלה מתפלל, בורא עולם, תן לו, תן לי יגאל כהן, כדי שהוא יוכל להגיע לנכד שלי. תן לי יגאל כהן עכשיו, תן לו את הבריאות שהוא רוצה, תן לו את הכסף שהוא רוצה, תן לו את הנחת רוח, את הדיסקים, את היכולת לחלק דיסקים. לא מגיע לו, לא בשבילו, לא בשבילו. בשביל הנכד שלי. ואז יכול להיות שחודשיים ימים בורא עולם נותן לך פרנסה, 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 לא בגללך בכלל. הוא נותן לך פרנסה כי אתה צריך להגיע לנכד של איזה צדיק שעומד למעלה ומתפלל. עכשיו תראו מה קורה, אחים יקרים. ואני אומר לכם, זה אומרים
המקובלים מסבירים שבן אדם שנפטר צעיר, אדם צדיק שנפטר צעיר, זו מתנה בשבילו. הוא סיים את התיקון שלו. הוא הולך לגן עדן, השתבח שמו, מסודר. אז שואלים כולם, הרי יש צדיקים שגם מגיעים לעת זקנה. הקדוש ברוך הוא נתן להם אריכות ימים, אז למה הוא נותן להם אריכות ימים? למה הם לא סיימו צ'יק צ'ק את הבלגן והלכו תחת כנפי השכינה? מסבירים המפרשים שהם חיים לא בגלל עצמם, הם חיים בשביל הדור. המצווה הגדולה ביותר בעולם, אחים יקרים, זה להיות אדם שמזכה את האחרים, אדם שיוצא מעצמו ומתחיל להביא חיילים לבורא עולם. מתחיל לקרב את הבנים של בורא עולם אליו, ואני יכול להגיד לכם ללא שמץ של פחד, שמי שיהפוך להיות מזכה הרבים, אני אסביר את זה במילים פשוטות, שמקרב יהודים אחרים להבינו שבשמיים, וזה יכול להיות שאתה לוקח אותו לשיעור תורה, עוד מעט אני אפרט, בורא עולם ישפיע עליו לא בגלל עצמו, אלא בגלל האנשים שמחכים לו. יכול להיות שבורא עולם נותן לי רכב, ולא בגלל שמגיע לי. בגלל שאני נוסע לשיעור ואני צריך רכב, ולאנשים שם מגיע שיגיע להם רב ללמד אותם תורה, אז בורא עולם אומר, אין ברירה, אני חייב לתת ליגאל כהן רכב, כדי שהוא יוכל להגיע לשיעורים. אתה הופך להיות כלי מקבל לא רק בשבילך, אתה הופך להיות כלי מקבל לאחרים. עכשיו אתם בטח מסתכלים עליי ואומרים, אני מזכה רבים, אני יכול לעזור לאחרים. אני אתן לכם כמה דוגמאות, ואני מבקש מכם שכל אחד שיוצא מהחדר הזה, היום יוצאים מהחדר הזה כל מי ששומע אותי גם, ולא משנה אם אתה חרדי, אם אתה פחות חרדי, וגם אם אתה לא דתי בכלל. ואין לך חשק לעשות, את מה שאני אגיד לכם עכשיו, כולם יכולים לעשות. תראו, אחים יקרים, היום בעולם הכלכלה, בעולם הביזנס, באוניברסיטאות, מלמדים דבר, קודם כל דבר פשוט בחיים. מה המטרה שלך בחיים? לאן אתה שואף? דיברנו על זה שבוע שעבר. מה החלום שלך? מה החלום שלך? אם אין לך חלומות, לא יצא ממך כלום. לאן אתה שואף? תראו, באנו לפה, אחים יקרים, יש לנו פה עבודה בעולם הזה. בורא עולם הוריד את הנשמות שלנו לפה, לתת תפוקה, 100% תפוקה, השתבח שמו, ואמרנו, לא רוצים לחזור לפה. יש לנו פה עכשיו 70-80 שנה של להרביץ פה עבודה, לתת עבודה, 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 עבודה. המטרה שלך בסך הכל הכללי זה מקסימום נחת רוח לבורא עולם. אני אדבר היום גם שכל וגם רגש. בורא עולם מגיע לו נחת רוח בלי שום קשר. מגיע לו כי הוא טוב, כי הוא לא טוב, כי הוא משפיע עלינו אין סוף, מגיע לו כפרה עליו שנעשה בשבילו מהבוקר עד הערב, נעבוד רק בשבילו. זה רגע שאני אשאיר את זה לסוף. אני מדבר איתכם שכל היום. שכל, מה זה שכל? מה המטרה שלך בחיים? מה המטרה שלך בחיים? להתחתן, ילדים, הולכים כל יום לעבודה, חוזרים, נגמרת שנה, נו, זהו, לאן תגיע? מה תעשה עם עצמך בחיים? זה מה שאתה רוצה לעשות, שנה ועוד שנה ועוד שנה. המטרה שלכם, אחים יקרים, צריכה להיות אחת. להגדיל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, נקודה. איך אני יודע את זה? בנביא כתוב, מה יקרה בימות המשיח? בתיקון המושלם של ימות המשיח. ומלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. כשיבוא מלך המשיח בעזרת השם, שהעולם שלנו יגיע לתיקונו המוחלט, מה ידברו כולם? ומלאה הארץ דעה את השם. כולם רק ידברו על בורא עולם. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. לא תהיה לנו שום יכולת להבין דבר אחר, חוץ מדבר אחד. השם אחד ושמו אחד. זה יהיה תיקון עולם במלכות שדי. התפקיד שלנו פה היום זה לתקן עולם במלכות שדי, להביא כמה שאנחנו יכולים את שמו הגדול והקדוש יתברך ויתעלה שמו את בורא עולם, שכל אדם בעולם ידע שיש מלך לעולם והוא אחד, יחיד ומיוחד, ואין שום דבר מבלעדי השם יתברך. זו המטרה שלנו בעולם הזה, מטרה אחת, וזו המטרה של כולנו, כולנו, כולכם, אתם, לא רק אני בתור אחד שיושב ומדבר לפניכם, גם אתם בנות יקרות, עוד מעט אני אגיד לכם איך אתם יכולים להגדיל שמו בעולם, ישתבח ויתעלה שמו. מטרה שלך בחיים להגדיל שמו בעולם. אני אומר לכם, אחים יקרים, אם תיקחו את הכסף, תשימו אותו בצד, מטרה משנית. אם תיקחו את הבריאות, שימו אותו בצד, מטרה משנית. ילדים, מטרה משנית. משפחה, מטרה משנית. אוכל, ארוחת בוקר, חברים, מטרה משנית. המטרה העיקרית, להגדיל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אם זה המטרה שלכם, כל המטרות המשניות, הוא כבר ידאג לכם. הוא כבר ידאג לכם.
גם אם לא מגיע לכם כלום, הוא ייתן לכם, כי אתם מגדילים את שמו בעולם, לא בשבילכם, בשביל מי שתלוי בכם. הסגולה הגדולה ביותר בראש השנה. הסגולה הגדולה ביותר בראש השנה, לבקש מהקדוש ברוך הוא חיים, כך כתוב בספרים הקדושים. לבקש מהקדוש ברוך הוא חיים, בורא עולם, תזכה את הרבים. דוגמה למזכה הרבים. אני מאמין שכל אדם שיכול לדבר, כל אדם יכול לדבר. אתה יכול לדבר, אתה יכול לתת הרצאות, אתה יכול לכל, תאמין שאם אתה לא מאמין בזה, תחזור לשיעור של שבוע שעבר, שדיברנו, היפלא מהשם דבר. משה רבנו, תזכרו את הפסוק הזה, משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ואנוכי הרל שפתיים. איך אני אדבר? אני יוציא את עם ישראל ממצרים, אמר לו, הקדוש ברוך הוא, מי סמפה? אני מאמין באמונה שלמה שכל אחד שבאמת רוצה עכשיו להפוך להיות קומן, לא, קצין, לא חייל, קצין, רמטכ"ל. הרב עובדיה תמיד היה מביא את הסיפור. היה אומר שנפוליון היה נכנס לכל הקצינים שלו, ואמר להם, אני רוצה שכולכם, מי שלא שואף להיות פה נפוליון, שיצא מהחדר. אל תשאף להיות חייל סרן, תשאף להיות רמטכ"ל. ואם תשאל אותי איך, אני לא יודע, אני לא מדבר, תחזור על הפסוק, מי שם פה לאדם? מי שם פה לאדם? מי שם פה לאדם? למה אתה לא מאמין בעצמך שאתה יכול? אני אתן לכם דוגמה. באתם עכשיו לשיעור. כל אחד ואחד מכם, בלי שום בעיה, יכול להביא עוד שני אנשים לשיעור. אני לא מדבר דווקא על השיעור שלי, זה יכול להיות גם לשיעורים אחרים בכל אתר ואתר בעולם. יכולת להרים טלפון לחבר, נשמה, אחי, כפר, הצדיק שלי, בוא, יש שיעור מדהים, נחמד, מצחיק, משעשע, חמוד וכו', תבוא לשיעור. הבאת אותו לשיעור. שבוע הבא עוד פעם הרמת לו טלפון, הבאת אותו לשיעור. עוד פעם הרמת טלפון, תבוא... עכשיו לא מגיע לך כסף לדלק. בורא עולם עושה חשבון, בוא נזה, מבזבז יותר מדי, לא מגיע לך כסף לדלק. רגע, רגע, רגע. אבל הוא מביא איתו שניים לשיעור. הוא מביא איתו שניים לשיעור, אנחנו חייבים לשלוח לו דלק, לא בשבילו. בשביל השניים שהוא מביא. מגיע ראש השנה, בורא עולם אומר, מה קורה עם החיים של הצדיק שלנו? מתחילים מקטרגים, בלגן, בלגן, אופה. רגע, יש פה שניים שהולכים איתו כל שבוע לשיעור. יש פה שניים שהולכים איתו כל פעם לשיעור, אנחנו חייבים לתת לו חיים, כי הם צריכים אותו. לא בשבילו, בשבילו. אנשים לפעמים חיים בעולם שלנו, של הילדים שלהם. אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא פרנסה? אתה רוצה להיות בריא? אני אגיד לכם איך תהיו בריאים. שכנעו את הקדוש ברוך הוא שעם הבריאות שלכם אתם הולכים להפציץ את העולם. בשמו של בורא עולם, משתבח שמו, ואתם מוכרים דבר טוב. אתם מוכרים אור טהור, אתם מוכרים את התורה הקדושה והמתוקה, אתם מוכרים לאנשים את, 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 את הדבר המתוק ביותר בחיים. למה אנחנו, אחים יקרים, לא קמים היום, וככה אנחנו צריכים לצאת מהשיעור היום? אני הולך עכשיו כמה שיותר אנשים, יש לי עוד 70 שנה לחיות. ב-70 שנה אני בעזרת השם יתברך, מביא עוד 10,000 איש תחת כנפי השכינה שיכירו את בורא עולם. וזה יכול להיות בן אדם דתי שלא מתנהג כמו יהודי כמו שצריך, ואתה מקרב אותו שיהיה יהודי שומר תורה ומצוות על ידי אמונה, על ידי ביטחון, על ידי דברים אחרים. אתה, כן. טלפונים. היום אתה יכול להרים טלפון לשיעור, אתה מארגן שיעור, עוד מעט אני אסדר את זה קצת יותר. אני רוצה לקרוא לכם שנייה אחת את מה שאומר חובת הלבבות. תקשיבו טוב, אחים יקרים, חשבון פשוט, מי שלא מאמין למה שאני אומר עכשיו, הוא לא יהודי מאמין. תזכרו, אמונה זה להאמין למה שהרב אומר לכם. אני לא אומר לכם דברים שלי. לא אומר לכם דברים שלי, אני אומר לכם דברים של גדולי ישראל. אני אקרא לכם את לשונו של חובת הלבבות. חובת הלבבות כותב כך, ועליך אחי לדעת, כי אף אם אדם מגיע לדרגה העליונה ביותר, בתיקון נשמתו כלפי האלוהים, ואף אם כמעט הגיע לדרגה שדומה לנביאים. אני אשאל אתכם עכשיו, אם יהיה פה יהודי שעומד פה לידי, היהודי הזה קודש קודשים, כמעט בדרגה של נביאים, מבוטל מהעולם, לא יוצא מהחדר, לא אוכל, תעניות כל החיים שלו. מה תגידו? כולם תרצו לבקש ממנו ברכה. קודש קודשים, צדיק. ואף אם הוא כבר דומה למעלת המלאכים, והגיע למידותיהם הטובות ולהנהגותיהם המשובחות, ולהתמסרותם לעבודת הבורא ולאהבתם הטהורה אל השם, בכל זאת, אין זכויותיו מגיעות לזכויותיו של מי שמכוון את בני אדם אל הדרך הנכונה, ומקרב את הרשעים לעבודת הבורא, שזכויותיו הולכות ומתרבות בכל יום ובכל עת, על ידי זכויותיהם של אלו שהוא גרם להם לעבוד את השם. אומר חובת הלבבות, תלך תבקש ברכה לא ממנו, מזה שירגן שיעור כל בוקר. אני עשיתי חשבון.
וזה חשבון אמיתי, אתם חייבים להאמין מה שאני אומר לכם עכשיו. קחו יהודי שלומד 10 שעות ביממה תורה. זה המון. 10 שעות זה הרבה. הוא צריך להתמיד בבוקר, בערב, בצהריים, כי הרי צריך להתפלל 3 תפילות, צריך לאכול, צריך עם האישה, צריך עם הילדים, נסיעות, יש לך הרבה סידורים בחיים. 10 שעות ביממה. שנה שלמה כמה הוא מצליח להרביץ? 300, 3,000, 540. 300, 3,000, 540 שעות, שנה, שנה אחת של לימוד תורה. והוא הרביץ כל כיפור, ראש השנה, בסטניות, סוכות, פסח, יום, יום למד 10 שעות. יהודי אחד, ארגן שיעור, באו 200 איש. שעה שלמה יש לו כבר 200 שעות. מה שהוא עשה ב-20 שעות שהוא למד תורה, 20 יום רצוף, שיעור 200 איש ארגנת, אבל לאו דווקא 200 איש. היום יש את האינטרנט, הוא זורק סרטון לאינטרנט, 3,000 צפיות זה שנה שלמה של לימוד תורה של בן אדם. רצוף. ואם עשית עוד סרטון כבר הפכת, ואתה יכול להרביץ 200 שנה של לימוד תורה בשנה אחת שלך. וזה מה שאומר חובת הלבבות. אם אתה לא חושב רק על עצמך, אם אתה חושב עכשיו איך אני עושה למען שמו של בורא עולם, איך אני מקרב את האנשים אליו יתברך, עכשיו שתבינו, אנשים יגידו לכם תודה רבה, זה לא שאתה עכשיו עושה להם רע. כשאתה בא ליהודי ומקרב אותו לקדוש ברוך הוא, אתה מכיר לו את הקדוש ברוך הוא, יגיד לך גם תודה רבה, הוא יחבק אותך, הוא ינשק אותך, יגיד לך תודה רבה שהכרתי אותך. אתה עושה חסד גם עם היהודי. אבל בסופו של דבר החשבון, זה שאתה הופך להיות בשביל הקדוש ברוך הוא, למעלה ממדרגת הנביאים. למעלה ממדרגת הנביאים. אבל בתנאי, שאתה לא חושב רק על עצמך. שאתה חושב על אחרים. אני אתן לכם כמה וכמה דוגמאות. אתם מסתכלים עליי בעיניים שלכם ולא מבינים מה זה מזכה הרבים. אני אתן לכם דוגמה למזכה הרבים. אני אתן לכם, תתחיל בבת ישראל. את נשואה. את מכירה בחורות. בעלך מכיר בחורים. למה שלא תעשו שידוכים? למה שלא תנסי לשדך? תארו לכם, אחים יקרים, שכולנו בלילה באים הביתה, מדברים עם האישה, כל עם ישראל כולו, ואומרים, יש לי בחור רווק כזה וכזה. והאישה אומרת, אני מכירה בחורה רווקה כזו וכזו, וכולם מנסים לעשות שידוכים, לא רק שדכנים. כמה המצב שלנו היה הרבה יותר טוב? אז למה היה המצב שלנו מה שנקרא בטטה? כי אנחנו לא חושבים בכלל על הילדים של בורא עולם. אני התחתנתי, השתבח שמולד, אני מסודר. אותו דבר, אני אתן לכם דוגמה, שיעורי תורה. רבנים הולכים לשיעורי תורה. כמה רבנים יש? 1,000 רבנים? 2,000 רבנים? הם לא יכולים להשלים את הקצב. עם ישראל צמא לתורה. מה יקרה עם כל אחד ואחד שיודע ללמוד? עם כל אברך בעם ישראל, כל אחד שיודע קצת ספר, לוקח 3-4 אנשים ומלמד אותם תורה. כולם אבל, ללא יוצא מן הכלל. כולם עכשיו, אנחנו מחליטים כולם פה אחד. אני עכשיו, כל אחד ביכולות שלו, אני אגיד לכם עוד מעט, שגם הצדיקים האלו שאולי חזרו בתשובה לפני חודש, חודשיים, אתם יכולים להפך להיות מזכי הרבים יותר ממני, ואני מתכוון לכל מילה שאני אומר. יהודה, אתה יכול להיות להפך מזכי הרבים מספר אחד בעולם, יהודה. אם אתה לא מאמין, לך לסמינר ערכים שיחזרו אותך בתשובה, יהודה. אתה יכול להיות מזכי הרבים מספר אחד. היפלא מהשם דבר. יפלא מהשם דבר, יהודה. הבאת מישהו לשיעור? אשתך הבאת, זה גם זיכוי הרבים. תקשיבו, אחים יקרים. חשבון פשוט, חשבון פשוט. בחורה, באתם לשיעור עכשיו, נכון? באתם לשיעור. אני יודע, אני מקווה שאתם נהנים מהשיעור. אמונה כולם צריכים. אמונה, גם רבנים גדולים צריכים. כולנו צריכים כל יום אמונה שבורא עולם איתנו, לא לדאוג, אל תדאג, הכל בסדר, אתה בידיים טובות. אם היית מביאה איתך היום עוד שתי בנות לשיעור, אז יש פה עוד שעתיים של תורה שנזקפים לזכותך. ושתיים האלה יכול להיות שיביאו עוד שתיים, אז השתיים האלה והשתיים האלה זה שלך. ואת הופכת כרגע, ברגע זה, להיות מזכת הרבים. אני אתן לכם דוגמה עכשיו שאני נזכר בה, היא דוגמה מאוד, מאוד חדה. הייתה לי קרובת משפחה יום אחד שעשתה אצלנו שבת. היא לא הייתה כל כך חזקה בדת. היה לי איתה כל השבת, דברי תורה וחיזוקים, ודיברתי איתה ושכנעתי אותה, כמה השם אוהב אותה, שבת שלמה. מוצא שבת, היא אמרה, הבנתי, אני רוצה לחזור. לא ויתרתי.
ישבתי, אולי עד 4 בבוקר. 4 בבוקר דיברתי על ליבה, דיברתי על ליבה, דיברתי על ליבה. באמת השקעתי את כל המאמצים שאני יכול. אמר, עד כלות הנשמה. בסופו של דבר היא השתכנע. ברוך השם, חזרה. חזרה לאבא שבשמיים, השתבח שמו ועובדת את השם. הגברת הזאת התחתנה היום. יש לה היום 8 ילדים. השמונה ילדים האלה, ברוך השם, הבנים בתלמודי תורה והבנות בבית יעקב. ובעלה, אברך, יושב בכולל. אני יודע שאפר אני, ולכן אני מעיז לומר את זה, לא מחשיב את עצמי ככלום. אבל תראו לעצמכם שהייתי אומר, במוצא שבת, באותה שבת, די, התעייפתי. אין לי כוח. שבת שלמה, אני מדבר, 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 לא הולך, התעייפתי. עם ישראל היה מפסיד, בת ישראל קדושה, בעל אברך ושמונה ילדים כן ירבו, לך תדע עוד כמה בקנה גם, זה, אתה יודע, אצל החרדים זה אי אפשר לדעת, עד, זה הכל, כל יום משתבח שמו לעד. אחים יקרים, 8 ילדים על 5 שעות שהשקעת בחיים שלך, 8 ילדים לומדים תורה, אתה מבין מה עשית? למה אתם לא יכולים לתת את 5 שעות האלה לחברים שלכם? למה אתם בחורים יקרים לא יכולים, אתה לא יודע לשכנע, קח אותו לסמינר. קח אותו, יש כל כך הרבה רבנים טובים, יש רבנים מתוקים, תתקשרו להידברות, השם ישמרם וחיים. במקרה הצדיק הזה פה, תתקשרו אליהם. אתה לא יכול לדבר? בסדר נשמה, הקדוש ברוך הוא לא חנן אותך, אין לך יכולת רטוריקה, אתה לא יודע לדבר, אתה לא יודע לשכנע, לא קרה כלום. בוא נשמה, בוא נרים טלפון, קח אותו, עם האוטו שלך, עם הדלק שלך, תסרו לאיזשהו רב שיודע לשכנע, לדבר, לא לשכנע, אני לא משכנע אותו, תציל לו את החיים, לטובתו, לך יהיה טוב. יהיה לך טוב עם אשתך, יהיה לך טוב עם הילדים שלך, יהיה לך טוב בחיים שלך, יהיה לך טוב בנשמה. אתה תרגיש מאושר, אתה תרגיש שלם, אתה תרגיש שמח. אתה הפכת עכשיו, תשמעו אחים יקרים מה שאני אומר לכם. מה שהיהודי הזה יעשה בחיים שלו, אם הוא יביא ילדים לעולם הם שלך. אם הוא יתחתן עם אישה צדיקה או יקרב מישהו, זה שלך. תפילת שחרית, שמנחה וערבית, זה שלך. התפילין שהוא יניח, זה שלך. כל הברכות שהוא יברך 70 שנה שהכל נהיה בדברו. בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שלך. אתה מבין מה אתה עושה כשלקחת יהודי אחד לרב? אתה יודע מה את עושה בת ישראל שלקחת בחורה אחת, הבאת אותה לשיעור? לקחת אותה לרבנית, נתת לה דיסק, אני מדבר על דיסקים אחים יקרים, אתם יודעים, אני לא יודע כמה אתם מעריכים, אני מדבר, אני אולי קצת נגוע בדבר, כי אני גם מחלק דיסקים. עזבו את יגאל כהן, קחו דיסקים של הרב זמיר שיחיה, זה רבנים מתוקים מדבש ונופת צופים. נתת דיסק לבן אדם, יהודי יקר. נתת דיסק לבן אדם. תקשיבו עכשיו, נהג מונית נוסע רחוק מבורא עולם, לא יודע מה זה שמה ישראל. שמת לו דיסק באוטו, שמע 5 דקות. שמע שיש בורא לעולם, השתבח שמך בורא עולם, בורא עולם, כפרה עליך, בורא עולם, בורא עולם, אמר, וואלה, השתבח שמך בורא עולם. קנית את כל העולם שלך. פעם אחת יהודי, פעם אחת בחיים יהודי אמר שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, היה שווה לקדוש ברוך הוא לתת לך 80 שנה, בית, אישה, ילדים, בריאות, בשביל שאתה תגרום לילד אחד בעולם שיגיד שמה ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. תבינו, אחים יקרים, מה אתם מפסידים כשאתם לא יוצאים החוצה מהשיעור הזה ומתחילים על כל העולם להשתולל. באהבה כמובן, בחיבוקים, בנשיקות, הוא יגיד לך תודה רבה. אני אומר לכם, אחים יקרים, אנשים מחלקים דיסקים, דיסק, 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 דיסק אחד הופך בית. אתה יודע מה? בוא נגיד לך דבר אחד. זה מרגש אותי. אישה אומרת לי, הרב, שינית לי את החיים. יש לי שלום בית. אתם יודעים איזה נחת רוח יש לי? אני יודע שאני אפר, אני זכיתי בכלל, לא יודע מה הקדוש ברוך הוא זיכה אותי עכשיו לעזור, שאני יכול עכשיו להביא זה שלום לבני שלי, אשתו. שכינה בשמחה עכשיו, השכינה בוכה וצועקת, כפרה, בורא עולם, ריבונו שלם, תראה, יש להם שלום בית. בגלל מי? בגלל מי שחילק להם את הדיסק? נתת דיסק ליהודי, שינית בית שלם. יכול להיות שהילדים שלהם יגדלו יותר נורמליים, לא יהיה להם ADHD, לא יהיה להם שריטות, לא יהיה להם בלגן, בגלל הדיסק שהכנסת לו הביתה. דור ישרים מבורך שלך יהודי יקר. תבין, התפללת היום, למדת תורה, נתת צדקה. אני נותן לכם עכשיו משהו שאתם יכולים להכפיל במיליארדים, מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים. אם עכשיו את בת ישראל, לקחת בת ישראל אחת. זה מדהים, זה מדהים. לקחת בת ישראל אחת, קירבת אותה. הבאת אותה לשיעור, היא התחזקה, שמעה זן, שמעה דיסק, התחזקה, התחזקה. הילדה הצדיקה הזאת תתחתן. הילדה הזו יהיו לה ילדים. הילדה הזו יהיה לה בעל. היא שולחת את בעלה כל יום בשבע ללמוד תורה שלך. בעלה ילמד תורה לחשבון שלך. הילדים שלה ילמדו תורה לחשבון שלך. שיעורים. מי לא יכול לארגן בבית שלו שיעור של 20 חבר'ה ולהביא רב? תגידו לי אתם.
מי לא יכול שיקום הבן אדם שיגיד למה בכל עיר יש 4-5 שעושים שיעורים וכל אחד ואחד מכם לא מבין מה הוא עושה. אתם מביאים ברכה אליכם הביתה, שכינה אליכם הביתה, בכמה פרוטות. כמה פרוטות, מה אתה קונה? אתה קונה את העולם הבא, הזה והעולם הבא שלך. אתה נהפך להיות מחייל לרמטכ"ל. אתה מביא 20 אנשים הביתה, ותדעו לכם, אתם יכולים להביא אנשים שאני לא יכול להביא. אני כביכול רב, אז אנשים בורחים, לא מתחברים, הוא גבוה, לא יודע איפה, מי, כמה, למה. אתה חבר שלו. בוא נשמה, יש לי שיעור תורה, רב מצחיק, רב בדרן, רב צועק, כל אחד אוהב משהו אחר. תביא אותו, תן לו כמה בורקסים. בורקסים וערק, כולם יבואו. קצת מה זאת? השתבח שמו זיתים ומלפפונים? אני יודע. השתבח שמו, יש שיעורים. אני התחלתי את השיעור הראשון שלי, הביאו לי חמין, אמרתי, השתבח שמו, פה יהיה להצלחה. יהיה ציר גדול של חמין, שיעור מפוצץ. יום אחד הפסיק החמין, אין אנשים, אני בא לבד. אין אנשים. מה, תכין איזה סיר צ'ונט כזה, חמין. זה מה חמין, זה זול. תפוח אדמה, שועית, חומוס, השתבח שמו לעד, עוד כמה מרעין בשין, ותרבית שם, אתה עושה חמין, מגיש להם ערק, ערק זה זול. 40 שקל בקבוק, לא וויסקי, ערק. פשוט, אין יהודי שלא אוהב ערק. מרוקאי בכלל, תביא ערק, הוא הביא את כל השכונה איתו ביחד. אתה מביא רב, מדבר על ליבה, משתבח שמו לעד. 20 איש, 20 שעות של בורא עולם, יכול להיות שקירבת יהודי פעם ראשונה, הוא שמע שיש בורא לעולם. אתה מבין את בורא עולם, איך הוא מתרגש, מה עשית בשבילי, בני היקר? אני שואל אתכם, אחים יקרים, השכינה לא תשרה בבית, הברכה לא תשרה בבית שלו? ברכה לא תשרה בבית כזה, שלום בית. שלום בית, בורא עולם בצער, תדעו לכם, בעל ואשתו, מזבח בוכה כשמוריד דמעות שבעל ואשתו מתגרשים. ואתה מביא כמה זוגות אליך הביתה, מביא יהודי שמדבר קצת על שלום בית, מצחיק אותם, עושה להם שמח. חוזר הביתה, אומר, אשתי אהובתי, אללה, אין כמוך בעולם. אתה יודע איזה נחת רוח עשית לבורא עולם? מי לא יכול לעשות את זה? איזה אישה לא יכולה לארגן ערב הפרשת חלה אצלה בבית? ערב הפרשת חלה. יש רבניות שיהיו בריאות, באות, ונשים באות ומתחזקות ומקבלות קבלות, זו מקבלת נטילת ידיים. ותדעו לכם, אני לא מזלזל בשום קבלה, אישה מקבלת עליה אשר יצר, אשרייך ואשרי חלקך, שווה לי, יגאל כהן לבוא לעולם, 70 שנה שבת ישראל אחת תברך אשר יצר את בורא עולם, ומי שלא מאמין במה שאני אומר לא יודע מה הוא סך, כי אין נחת רוח לקדוש ברוך הוא יותר גדול מאשר ילד קטן שמתחיל ללכת. ילד בן 12 שהוא רץ, אתה לא מתרגש ממנו. ילד קטן שעושה את הצעד הראשון, כל הבית, צילומים, מצלמות, צלמות, הילד מתחיל ללכת. כשבת ישראל מתחילה להגיד פעם ראשונה בחיים שלה, ברוך אתה אשר יצרת האדם שהכל נהיה מדברו, נוטלת ידיים בבוקר, בזכותך שווה לבורא עולם להשפיע עליך. למה? כי אני רוצה עוד אחד שתקרב, עוד אחד שתחזיר. היום, אחים יקרים, אני לא בעד אינטרנט, אני לא בעד זה, אנחנו ברוך השם פה מנותקים מהדברים האלה. אבל מי שכבר שם, אני מדבר לקהל היותר רחוק. מי שכבר, לא חס ושלום, לא למי שאין, מי שיש טלפון כשר, זה אשרה ואשרי חלקו. מי שעדיין קשה לו, מי שנמצא בעולם ההוא. בורא עולם יכול היום, אמרו לי, הראו לי סרטון של 120 אלף יהודי. הוא לא יודע איפה, אני לא ראיתי את זה. אמרו לי, 120 אלף צפיות שאנשים ראו, זה סרטון של 3 דקות שצילמו אותי. 120 אלף, עכשיו אני לא מחזיק תיבות על נפשי, אני יודע, אני לא עשיתי כלום, דיברתי, מישהו צילם לקח. אבל מה עשה הבן אדם הזה? תעשו חשבון, 120 אלף אנשים יהודים, ורובם רחוקים. 3.5 דקות, תכפילו את זה בבית שלכם אחרי זה, תבינו, בלחיצת כפתור אחד, מה הבן אדם הזה עשה? לחיצת כפתור אחד, כמה יהודים, וככל שהם רחוקים יותר, הנחת רוח יותר גדול. עכשיו שתבינו, אני מדבר איתכם פה ביזנס, אחים יקרים, ביזנס, מה שאתה עושה כל החיים שלך, אתה יכול לעשות ביום אחד. ביום אחד שאתה מקרב יהודי, הוא כל החיים פול טיים, יכול להיות שאתה למשל לומד שעתיים ביום. לקחת בחור מהרחוב, בחור כזה, אתה יודע, לא כל כך צדיק, יש לו בלגן קצת, אתה יודע, יכול להסתבך קצת, חס ושלום סמים, דברים כאלה, לקחת אותו פעם לשיעור תורה, הילד הוא קסם. הוא קסם הילד. אהב את הרעיון, התחזק, התחזק, הלך לישיבה. הלך לישיבה, התחתן. נהיה אברך. אתם מבינים מה אני אומר לכם, אחים? הילד הזה מתחתן, לומד תורה כל החיים שלו. הילדים שלו הולכים לתלמודי תורה. הנכדים שלו הולכו לתלמודי תורה בגלל שחיבקת אותו, ופעם אחת הבאת אותו לשיעור תורה יהודי יקר, שתבין מה אתה יכול לעשות. את כל החיים שלך עשית ברגע אחד, 5 דקות שאספת חבר לבית המדרש.
אתה מבין מה אתה עושה בעולם הזכויות שלך? לא בעולם הבא, בעולם הזה. אני אומר לכם, הגמרא, המשנה באבות אומרת, מזכה הרבים אין חטא בעל ידו. אין למעלה ממנו, אין למעלה ממנו ממי שמזכה הרבים. הגמרא אומרת, מוציא יקר מזולל, כפי תהיה. הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה והוא מבטל אותה. מוציא יקר מזולל, כפי תהיה. מה זה מוציא יקר מזולל? אתה מוציא יקר מזולל אדם שהוא לא כל כך בסדר. עושה קצת בלגן. והצלחת להפוך אותו להיות יקר. הצלחת לחבר אותו לבורא עולם שיתנהג בצורה יפה יותר. שיתנהג יותר יפה לאשתו, שישמור תורה ומצוות, שיתקרב. כפי תהיה, אומר הקדוש ברוך הוא. בורא עולם גוזר גזרה ואתה מבטל אותה. אתה אומר, בורא עולם גזרת, אני מבטל, תן לו חיים. בורא עולם ייתן לו חיים כי אתה גזרת. אתה גזרת, אתה שמחלק דיסקים, אתה גזרת. בורא עולם משפיע עליך שפע, תשמעו, בורא עולם לא נשאר חייב. בורא עולם לא נשאר חייב. אין לי צל של ספק מה שאני אומר לכם, זו אמת לאמיתה, אתם יכולים לבדוק את זה לאורך כל הדורות, שמזכה הרבים, בורא עולם הוריד להם שפע, הוריד להם שפע אין סוף, כי אתה לא עובד בשבילך, אתה עובד בשביל הבנים שלו. ברגע שאת הופך את בת ישראל, אני לא יודע כל כך הרבה פרטים לגבי בנות, אבל תדעי לך, כשאת רואה אישה, בחורה, שקשה לה בצניעות, ואת מחבקת אותה, ושעה שלמה את מעודדת אותה ומחזקת אותה, ובזכותך, היא התחזקה, היא העריכה את החצאית שלה קצת. היא אמרה, אוקיי, אני אקבל על עצמי קצת בשרבולים קצת יותר. קנית את העולם הזה ואת העולם הבא שלך, בת ישראל, ב-5-10 דקות בשעה שהשקעת בבחורה הזו. לקחת אותה לסמינר, לקחת אותה לשיעור, לקחת אותה לבית ספר, לקחת אותה, נתת לה דיסק. נתת לה דיסק. כל מה שהילדה הזאת תעשה בחיים שלה, שלך. עכשיו, מה נראה לכם? שבורא עולם לא יחזיר לך יהודלה? בורא עולם לא יגיד, שמע, דאגת לבן שלי, אני אדאג לך? הוא ידאג לך גם מסיבה אחרת. הוא ידאג לך כי הוא רוצה שתמשיך להביא את הבנות שלו, הוא ייתן לך. יהודלה, קח בריאות נשמה. שואלים הם כתרגים, למה? מה זה למה? יהודלה מביא אנשים לשיעור. יהודלה עוזר לפה. יהודלה מביא אנשים לפה. יהודלה מחלק דיסקים. יהודלה נותן צדקות. יהודלה ויהודלה ויהודלה. הם כתרגים, אומרים, שמע, נגמר, אנחנו לא יכולים על יהודלה הזה. לא יכולים עליו. הוא כל הזמן נותן. אתה מבין, יהודלה הצדיק, שבורא עולם ישפיע עליך, גם דרך אגב, מי שמחלק, מי שעוזר זיכוי הרבים, צדקה, זה גם יכול להיות. יש אנשים, אני לא יכול לחלק כל כך הרבה דיסקים, אנשים עוזרים. אם הם היו יודעים מה הם עושים, קנו 100 דיסקים, בא לי בן אדם אומר, קח 100 שקל, תן 100 דיסקים. אנחנו מחלקים אותם בחינם. 100 דיסקים, בוא נחשוב עכשיו 100 דיסקים, נניח 50 לא ישמעו, אני הולך על הקיצון, 50 אנשים ישמעו 17 שעות של תורה. וה-17 שעות בעזרת השם גם ישנו אותם, במידות, באהבה, בחסד, באמונה, השתבח שמו שזה העיקר. 100 שקל, 50 איש שמעו 17 שעות, השתנה להם הבית, נגיד אישה הייתה רגילה כל פעם בשעה 7, הטורים עולים, דו-דו-דו-דו-דו-דו, כנסו למקלחת, טה-טה-טה, הכל בלגן, והילדים יוצאים, כמובן, השתבח שמו סרוטים. מה חשבת, מה סרוטים? כל יום ב-7 אתה שומע צרחות, איך תצא נורמלי? זה סרוטים, כל אחד עם הסריטה שלו, זה עמוק, לא עמוק, אבל כל אחד מקבל את הסריטה. ועכשיו, בזכות הדיסק שנתת לגברת, היא רגועה. בשעה 7 אומרת, הרב יגאל אמר, לא צועקים. אני רגועה. והילד הזו, השתבח שמו, גן העדן, האמא לא צועקת. ואומר, תשמע, יש חיים אחר המוות, אפשר מסתדר, איזה. ברוך השם הוא מסתדר. ופתאום, הילד פורח. בגלל מי הוא פורח? נתת הדיסק לאמא. נתת דיסק לאמא, האמא הזו, תחשבו ביזנס, תראו מה עשיתם, יהודי אחד, התקרב. אני אחים יקרים, שואלים אותי הרבה פעמים, הם רוצים לעשות, להגיד בשיעור שלי רוצים לעשות את רמה. ארגון כזה, ארגון כזה, ארגון כזה. ואני אומר, בוודאי, בכבוד, למה לא? בשמחה. ואחרי זה אומרים, בוא'נה, לא האמנו, מה, אתה נורמלי? אתה עושה שיעור, את רמה למקומות אחרים? מי שלא ייתן שיהיה זיכוי הרבים, איזה ארגון שלא יהיה, הוא לא עובד את הקדוש ברוך הוא, עובד את עצמו. יש ארגונים, השתבח שמו לעד, אני מוכן להיות סבל שלהם, סבל, סבל, כן, הידברות והארגונים האלה, אשריהם ואשרי חלקם שהם מקרבים את בניהם של הקדוש ברוך הוא לאביהם שבשמיים. אחים יקרים, הם מקרבים את בנים של בורא עולם לאביהם שבשמיים. למה לא כולנו יוצאים עכשיו? כולנו, כל החרדים, 700, 800, כמה חרדים יש? מיליון? כולנו צריכים לצאת, הדתיים, החילונים, כולם, מי ששומע אותי.
אומרים מעכשיו, יש לי רק מטרה אחת בעולם. לקרב את בניו של השם יתברך אליו, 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 לקרב אותם באהבה, בחום. זה יכול להיות גם בן אדם דתי שיש לו משבר ואתה מחזק אותו. הוא נופל פה ונופל שם, חס ושלום, אתה יושב איתו ואוהב אותו ומחבר אותו. יכול להיות שאתה, יש לך שיחה עם מישהו יותר מרב. אתה יושב ומקרב אותו. אתם יודעים איזה מהפכה בעם ישראל תהיה אם כולנו נחליט. לא הרב איגל, הרב זמיר, הרב זה, הרב זה. הם, יש להם עבודה ואנחנו שומעים. מה, אתם לא רוצים לעשות נחת רוח לבורא עולם? רק הרבנים צריכים לעשות נחת רוח לבורא עולם? כל אחד ואחד מכם יכול להיות מזכה הרבים מספר אחד בעולם. יש מישהו שיכול להתקרב למעלה של אדם שבא ומקרב את ילדיו של השם יתברך אליו? ואני אומר, זה גם יכול להיות בבחורה שבמשבר. את לומדת בסמינר, לא יודע, אולי יש פה בנות של סמינר. תדעי לך, את רואה בת שרוצה לעזוב את הסמינר. תסגרי את כל הספרים, תרוצי יום ולילה, קחי אותה לפארק, תטיילי איתה, תחזקי אותה. וכל מה שהאישה הזאת תעשה בעולם זה שלך. זה שלך. תבינו איזה עוצמה, אחים יקרים, אתם מכפילים את העולם שלכם, את כל מה שאתם עושים בחיים, אתם מכפילים בכפל כפליים. אני אתן לכם כמה דוגמאות, אחים יקרים. אני אתן לכם כמה דוגמאות למזכי הרבים. אני הסברתי אותם פחות או יותר. בנות יכולות להיות כל אחת שטחנית. כל אישה נשואה יכולה להיות שטחנית. אתם יודעות כמה בנות היום חסרות וחוזרות זיווג? כמה בנות? רוצות להתחתן, רוצות לעשות נחת רוח לבורא עולם. למה את בת ישראל, את ששומעת אותי עכשיו, למה לא, את תשאלי אם אני לא שטחנית, את לא צריכה להיות שטחנית. את מכירה בחורה, בעלך מכיר בחורים, בלילה, בארוחת ערב. בעלי, אני מכירה בחורה, היא דיברה איתי עם חפשת שידוך. למה לא תעזרי לקדוש ברוך הוא, לשכינה הקדושה, שיהיה לה קצת יותר טוב, ותנסי לעשות שידוך עוד בית. הרי הילדים שלהם, זה יהיו הילדים שלך. תביא ילדים בעזרת השם. התחנך אותם לתורה. למעלה בשמיים, את עשית שידוך. את נהפכת להיות מזכה רבים בארוחת ערב עם בעלך. את הולכת לשיעור, בת ישראל יקרה, אני מתחנן אליכם, מתחנן אליכם. תביא עוד מישהי איתך לשיעור. תחשבי, תסתכלי בספר טלפונים שלך. את מי אני יכולה עוד להביא לשיעור? תביא אותה לשיעור. ואת קונה, את נהפכת להיות מזכת הרבים. כי אם היא תבוא לשיעור, יכול להיות שהיא תביא עוד מישהו, אם היא מתחזקת, זאת אומרת שהילדים שלה יתחזקו. לדורי דורות, לנצח נצחים. בת לשיעור, בת את להתחזק. הבאת עוד מישהו, את מראה שבת בשביל בורא עולם. זה יכול להיות לארגן שיעורים. בבית, יש לך בית, תראה שלושה חדרים. תביא פעם אחת רבנית, כל החברות, קצת אוכל, פיצוחים, שתייה. שיעור תורה בבית אצלך. פעם בחודש את עושה שיעור תורה. מי לא יכולה לעשות את זה? אפשר לעשות את זה מכספי מעשר. אם הרבנית רוצה כסף, מתי יאללה, היא גם צריכה לחיות. כמה שזה עולה מכספי מעשר. את נהפכת להיות מזכת הרבים. אחים יקרים, יש פה יהודים שיהיו בריאים, השם ישמרם וחיים. יביע עומר, יש פה שיעורים יום יום. בזכות בן אדם אחד. אני לא יודע אם הוא פה. יהודי אחד. יש פה שיעורים, אין לי זמן לטפל בכל העניינים. כל יום שלושה שיעורים. יום אחד אולי שתיים, אני לא עוקב. אבל הממוצע הוא שלושה שיעורים. שלושה שיעורים, ותחשבו, שיעור 40, 50, הבן אדם הולך לישון בלילה, וגדול הדור לא יכול לעמוד מולו. כמה גדול הדור יכול ללמוד? יכול ללמוד 12 שעות, 20 שעות? הבן אדם יש לו 200, 300, 400 שעות ביום. יום אחד שהבן אדם בא ועשה שיעור, ארגן שיעור, סידר שולחנות, אז בהתחלה הוא קיבל מכות, קיבל זה, לא בא זה, לא באים, כן באים, הרב הזה לא מגיע ויש לו קצת תרחות. אם הוא היה מבין מה הוא עושה למעלה בעולם העליון, כמה בורא עולם רוצה לנשק אותו בכל שנייה ושנייה, הוא לא היה יוצא מבית המדרש, הולך אנשים, חוטף אותם, בוא לשיעור, כותף אותו, מביא אותו לשיעור, מביא בוא הנה, בוא לשיעור, כל היום היה, בוא עוד אחד, הוא לא היה מפסיק. אחים יקרים, וכל אחד יכול לעשות את זה. מי הגבר שירים את היד עכשיו שהוא לא יכול לעשות את זה? מי לא יכול לארגן משהו? אתה יודע מה? אתה לא יכול לארגן שיעור, אתה יכול לארגן שיעור. היפלא מהשם דבר, דיברנו על זה. בורא עולם יכול לתת לך הכל, 5 טלפונים. אני גם מאמין שהם יכולים לדבר בשיעורים. אין לי צל של ספק, אמרתי לכם, אני בשיעור הראשון שלי, הרגל שלי רעדה, אני רעדתי מפחד. ובשיעורים האחרים עדיין רעדתי, והיום ברוך השם אני כבר פחות רועד. אתם מבינים שזה לא תלוי בכם? תפתח את הפה, בורא עולם ייתן לך מילים.
אבל אתה עדיין לא שם. נגיד ואתה עדיין לא שם. יש היום סמינרים של ערכים, סמינרים של הידברות, סמינרים של פה. מה הם נותנים להם בסמינר הכי יקרים? מה הם נותנים להם? השתבח שמו לעד, נותנים להם אבא. נותנים להם אבא. מי לא רוצה אבא? מי לא רוצה אבא כזה גדול כמו בורא עולם, השתבח שמו לעד? אתם יודעים, אני הולך לישון בלילה, יש לי אבא. סגרו לי את החנייה, השתבח שמו לעד, תפסו לי את החנייה, יש לי אבא, לא מתעצבן בכלל. עושה רוורס, מחנה בחוץ. עושה רוורס, מחנה בחוץ, אתם לא מאמינים, שאלו את אשתי. בורא עולם סגר לי את החנייה, השתבח, יום שישי קרה לי את זה, באתי להחנות, תפסו לי את החנייה, סגרו לי את מישהו שלא אמור להחנות, הכנס, סגר לי את החנייה. מי סגר זה? הוא או בורא עולם? אבא, אבא, בואו, השתבח שמך לעד, אין בעיה, רוורס, מחנה בחוץ. מוצא שבת, אני בא לצאת לשיעור, אני רואה איזה חנייה, איזה מסעית ענקית, סגרה את החנייה, אפשר לצאת מהחנייה. אני לוקח את האוטו, אני הכנתי בחוץ. לוקח את האוטו, אומר, תודה רבה, ותראה. אני, עוד היה לי איזה אבא אמינה, אגיד, שמע, לשבור לו פנס, לא, לא. משהו, השתבח שמו לעד. יצאתי החוצה, ברור עולם, אני איתך. אתם יודעים מה זה שיש לך אבא? אני שואל אתכם, נשמות תאורות שלי. כל מה שקורה איתנו בחיים, הכל טוב. הכל טוב. אנחנו מבלבלים את המוח. רבי נחמן אומר, רבי נחמן מברסלב עליו השלום, זכותו יגן עלינו ועל כל עמו ישראל, אומר, כל מי שיש לו איסורים בעולם, זה בגלל שאין לו דעת. כן? מי שיש לו איסורים בעולם, זה בגלל שאין לו דעת. פשוט, אני אסביר לכם. עכשיו יש כאלה, אמרתי לכם, אומרים, אין דעת, אין דעת. מה זה דעת? תסביר לי מה זה דעת. אני אגיד לכם מה זה דעת. אדם כואב לו? אם הוא היה יודע שבורא עולם רק טוב איתו והכל לטובתו, קטן עליי, תשתבח, זה אבא? זה כמו שמישהו נותן לך מכה מאחורה, מתעצבן, אתה אומר, וואלה, מי זה? פתאום אתה רואה איזה חבר שלך 20 שנה לא ראית אותו מהצבא וזה, פתאום אתה, המכה כבר לא כואבת בכלל. כי זה מכה של חבר. לנו כואב ולנו מפריע ולנו חסר, כי אנחנו לא מבינים שכל החוסר הזה זה חסד של בורא עולם, הכי טוב בעולם בשבילנו, הכל טוב, הכל טוב. אז אני שואל אתכם, אחים יקרים, כשאתה תופס יהודי ואומר לו, בוא נשמה תורה שלי, אני ארגן לך את סמינר, אתה רואה אותו בלגן עם עצמו, קשה לו וכו', אתה שולח אותו לרב, אתה שולח אותו לשיעור, אתה מקרב אותו, אתה נותן לו דיסק, מה אתה מוכר לו? אתה מוכר לו את המתנה הגדולה, יקרת ערך ביותר בעולם, את י' ק' ו' ק', את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, נהיה כל יכול, הוא נהיה מחובר לאין סוף ברוך הוא, השתבח והתעלה שמו. בזכותך. בזכותך יהודי יקר. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, אחים יקרים, כפרה עליך בורא עולם, כמה קיבלתם ממנו עד עכשיו? אנחנו חיים, אנחנו נושמים, אנחנו השתבח שמו לעד, מזגנים, אוכל, בוקר, צהריים וערב, בגדים, נעליים, מסודרים, והבורא עולם משפיע, חסד, רחמים, בריאות, בריאות, בריאות. לא מגיע לבורא עולם שנקרב את הילדים שלו אליו. 15 מיליון יהודים יש בעולם, בניהם של אברהם, יצחק ויעקב. 2 או 3, הלוואי 3, מתוכם שומרי תורה ומצוות, אחים יקרים. אברהם אבא, יצחק אבא, יעקב יושבים למעלה, ו12 מיליון בנים שלהם רחוקים מאבא, רחוקים מבורא עולם. האם לא מגיע לקדוש ברוך הוא שכולנו, כולנו, כל אחד ואחד מאיתנו, נצא מהשיעור הזה ונגיד, אני הולך לקרב בנים שלך לעבודתו יתברך. לא רק הרב הזה ולא רק הרב הזה, אני הולך לקרב. נהג מוני שאתם עושים אותו בדרך עכשיו, 10 דיסקים קופצים עליו. לא יודעת, משהו, הכל בחן, כמובן, אני מדבר בצחוק, זה, הכל באהבה. אחים יקרים, לא מגיע לקדוש ברוך הוא שנשנה את הנתון הזה? לא רק מה שאתם תרוויחו, אחים יקרים, מזכה הרבים, אין חטא בעל ידו, וכוכבים, הזוהרים ככוכבים, אתם יודעים מה זה ככוכבים? אין סוף לכוכבים, כשם שאין, אתה לא יכול לספור כוכבים, ככה אתה לא יכול לספור את השפע שירד לבן אדם. איזה בן אדם? שעושה נחת רוח לבורא עולם. אחים יקרים, תחשבו בצורה הגיונית, בורא עולם רואה אותך, הבן שלו, לוקח בן שהוא מתגעגע אליו, הוא מתגעגע לילד הזה, הוא מתגעגע לילד הזה, הנשמה התורה שהוא שלח לעולם עזבה אותו. הוא לא יודע להכיר את הקדוש ברוך הוא, לא יודע מי זה בכלל. ואתה זכית להקרב אותו, להבינו שבשמיים, האם בורא עולם יישאר חיה ולא יחזיר לך? אתה רואה מישהו במשבר, אתה רואה מישהו בדיכאון, אתה רואה מישהו בוכה, אתה אומר, אין לי זמן בשבילו. אין לי זמן. אני עסוק. לפעמים באים לפה לכולל.
כל מיני בחורים, אתה יודע, חוזרים מתשובה, אומרים לי, הרב, אני רוצה ללמוד. אברך הזה, אני עסוק. אם האברך היה יודע שהשעה של התורה שלו עם הילד המתוק הזה פה, סוגר את כל הספרים, סוגר הכל. 1,000 פעמים, 1,000 יום שתלמד תורה לא שווה שעה שתלמד את הילד הזה. 1,000 ימים שתלמד תורה לא שווה שעה אחת שתלמד את הילד הזה, כי יכול להיות שבשעה הזו הוא ייכנס. תכניס אותו פנימה, תכניס בו אהבה להשם יתברך. הילד הזה יצא מהשיעור הזה, יגיד, אני הולך עד הסוף. ילך לעוד שיעורים ועוד שיעורים ועוד שיעורים. השעה שלך, 70 שנה, הילד הזה ילמד, יתחתן, יביא ילדים, שעה שנתת לילד הזה. שעה שנתת לילד הזה. אחים יקרים, גם בכסף שלכם, תהיו חכמים. אתה נותן צדקות, תעשה מקסימום, מקסימום. אתה עושה צדקות להגדיל שמו של השם יתברך בעולם. חפש את הטוב ביותר. אתה נהפך להיות מזכה הרבים, אתה עכשיו קונה דיסקים, זה לא קשור אליי, לאו דווקא של יגאל כהן. איזה דיסקים שלא יהיה. ב-100 שקל שלך אתה יכול 50 משפחות לשנות. 100 שקל נהפכת, 100 שקל שלך הוצא את השטר של 100 שקל, 50 משפחות משתנות, והכל שלך. תהיו חכמים, תבינו מה אתם עושים, אחים יקרים, דיברתי בתחילת השיעור, בורא עולם רוצה לתת לך פרנסה, אבל תבקש גם לא רק בשביל עצמך, תבקש בשבילו. כך אומר הזוהר הקדוש, אתה רוצה כסף, אתה רוצה ילדים, תבקש בשבילו. אתה רוצה בריאות, תבקש בשבילו. ייתן לך בריאות רק אם תגיד שהבריאות הזאת תשרת אותו. לבקש בריאות, אתה רוצה שיהיה לך כוח, ריבונו של עולם. תחשבו, אתה קם בבוקר, אם אתה הולך לעבוד, אתה אומר, ריבונו של עולם, אני יוצא לעבודה ולא משנה במה אתה עובד, כדי להביא אוכל לילדים שלי שהולכים לתלמוד תורה, כל היום שלך זה חסד אחד גדול. תן לי כוח ללכת לעבודה שאני אוכל לפרנס את הילדים שלי. אין מקטרק שיכול לעמוד מול התפילה הזו. למה? כי התפללת בשביל בורא עולם, לא התפללת בשבילך. נהפכת להיות מזכה הרבים. נהפכת להיות מזכה הרבים. יש מישהו במשבר, יש מישהו בקושי, יש מישהו שצריך עזרה. אתה הולך לעזור לו בדבר שהוא צריך. אל תחשוב רק על עצמך. תחשוב על אחרים. אמרתי לכם שהמקובלים מסבירים שהקדוש ברוך הוא השתבח והתעלה שמו זה רק לתת. כי הוא לא צריך אותנו. נותן ונותן ונותן ונותן. ואנחנו לצערנו רצון לקבל. התפקיד שלנו בעולם, התפקיד שלנו, למה הקדוש ברוך הוא, מה העבודה שלנו בעולם? להפוך את עצמנו מרצון לקבל לרצון לתת. זאת אומרת, אתה מתחתן? את מתחתנת? למה את מתחתנת? רק לקבל או גם לתת? לתת. לתת. את רוצה ילדים? כדי לתת. אתה רוצה ילדים? לתת להם. לתת מה? לתת לבורא עולם נחת רוח. מרגע שאנחנו נהפוך את עצמנו, כל אחד יכול לעשות את הסוויץ' הזה. להפוך את החיים האישיים שלך לחיים של נתינה לאחר. אני אומר לכם, אחים יקרים, אתם צריכים בין האמונה. היום בא לי יהודי, יש לו בעיות קצת מסכן, חרדות ודיכאונות וזה. אמרתי לו, נשמה, אתה תצא מזה. אמר לי, השם יעזור. אמרתי לו, אתה לא יהודי מאמין. אני אברך אותך עוד פעם, אבל הפעם תאמין. אמרתי לכם, אמונה זה אמון. מה זה אמון? אתם צריכים להאמין למה שאומרים לכם חז"ל, מה שאומרת התורה הקדושה. אם אתה אומר לי, אני מאמין בורא עולם ולא מאמין במה שהוא כתב בתורה, אתה לא מאמין. ובורא עולם אומר לכם דרך, הקראתי לכם מזה מבפנים. תצאו רגע מהקופסה האישית שלכם, תצאו גם לאחר. ברגע שנהפוך, אנחנו מהרצון שלנו לקבל, אל הרצון לתת, בורא עולם יפך את הרצון שלו לתת רק לך. הוא ייתן לך וייתן לך וייתן לך. ואני מאמין באמונה שלמה. אני באמת מאמין באמונה שלמה. אין לי הרבה רעיונות בשבילכם, אני מתאר לעצמי שאתם יכולים לפתח את זה. כל אחד ואחד מכם יכול לפתח את זה. אם אין לכם, תתקשרו לארגונים. באמת, תתקשרו לארגון. יש ארגונים טובים, מקסימים, עם כוח אדם מדהים ונפלא. תרים טלפון, אני רוצה לעשות משהו למען עם ישראל, במה אני יכול לעזור? במה אני יכול לעזור? אחד יגיד לך, בוא תחלק פה פליירים. אחד יגיד, ותלך נשמה, תלך תחלק פליירים, ועל כל פלייר שתדע, תגיד לשם ייחוד קודשה ברכו. ושכינתה, בדחילו ורחימו, הנה אנוכי בא לקיים. מצוות לשמח את אבא שבשמיים. והינו המדונה אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כלונה עלינו, מעשה ידינו כלונהו. קח פלייר, קח דיסק. אני לא יודע, יש הרבה עצות, אולי נשים גם כן, יש ארגונים, טהרת משפחה, כל מיני דברים שאפשר לעשות את הרעיונות, אני חושב קצת לא כל כך עולה לי בראש רעיונות. אבל כל אחד ואחד, מי שכבר נמצא בסרטונים, אמרתי לכם, אנשים, נסעתי בפתח תקווה,
רואה לידי, אתם יש קבוצה של איזה חמישה חבר'ה כאלה צעירים עם מוזיקה פול ווליום. אז הסתכלתי עליהם, ואז הסתכלתי, יצרתי ברמזור, הם מסתכלים עליי ומתלחששים. מסתכלים עליי ומתלחששים. ומה קרה להם, אלו, מה הם מתלחששים? אני ממשיך לנסוע, פתאום אני שומע, שם, צפצוף, צפצוף. אמר לי, מה זה, מחבלים פה, מה קרה? הוא מראה לי סרטון בטלפון, הוא אומר לי, סרטון שלך, אמרתי לו, ברוך השם, זה לא פצצות, זה לא, זה סרטונים, זה בסדר. הם לא נראו, בוא נגיד, מילה מדבר צדיקים. הם לא, הם, בעזרת השם, כולם צדיקים, עמר כולם צדיקים, הם, אבל, אתה יודע, הם בשלבים ראשונים של הצדיקים. מישהו שלח לו סרטון, הילד שר, רואה, יושב, רואה, השתבח שמולד, לא יודע, מדבר על בורא עולם, לא יודע מה דיברתי שם, אבל השתבח, הקדוש ברוך הוא נכנס לתמונה איפשהו, נכנס איפשהו לתמונה. חמישה ילדים ראו את בורא עולם, אמרו, השתבח שמך בורא עולם. הכירו אותו, גם התלהבו, אפילו ראו את הרב. מי שלח לו את הסרטון הזה? הוא מתוק. הוא מתוק. הוא מתוק. הוא עשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. הוא לא חשב רק על עצמו, ראיתי, נהניתי מספיק. בוא נזכה עוד מישהו. בוא נזכה עוד מישהו. ובורא עולם בזכות זה יזכה גם אותך. אתה נהפך להיות מיליונר. מיליונר. תבדקו ותנסו את זה. תנסו את זה, אחים יקרים. כולם, בישיבה אתה יכול להיות גם מזכה הרבים. גם מזכה הרבים בישיבה, כן. אתה רואה מישהו במשבר, תלך, תופך לו על השכם, אומר לו, מה קרה נשמה? אומר לו, קשה לי, ההורים שלי, מדבר איתו, מסדר לו, מארגן לו. עזרת ליהודי הקול שלך. אחים יקרים, אני אסיים רק בדבר אחד. לי זה נוגע עמוק בלב. מי שאוהב את השם יתברך, אומר הרמב״ם, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. זו מצוות עשה מהתורה לאהוב את הקדוש ברוך הוא. אבל אומר הרמב״ם, מה אתה אוהב אותו? ומה אתה אוהב אותו? אני אגיד לכם את האמת, אני הנחתי תפילין בבוקר, זה בשבילי. אני כבר לא מסוגל לא להניח תפילין. הנחתי תפילין כי אני לא יכול בלי תפילין. אני מברך היום ברכת המזון, אני לא יכול בלי ברכת המזון. התפללתי תפילת שחרית, מנחה וערבית, אני לא יכול לא להתפלל. אני עושה את זה בשבילי קצת. אתה אוהב את בורא עולם, תעשה משהו בשבילו, רק בשבילו. רק בשבילו. אומר הרמב״ם, אתה יודע מה זה שאתה מראה לקדוש ברוך הוא שאתה אוהב אותו, שאתה מקרב את הילדים שלו. אתה עושה את זה רק בשבילו. יכול להיות שמישהו ינתק לך את הטלפון. יכול להיות שמישהו יגיד לך, אל תשלח לי יותר סרטונים. תפסיק בלבל לי את המוח. אז תדע שעשית משהו רק למען השם יתברך. מגיע לו. מגיע לו, אחים יקרים. מגיע לבורא עולם שנשמח אותו. מגיע לבורא עולם שבשיעור הבא. ואנחנו יכולים, אני מתחנן אליכם, תאמינו. תאמינו מה שאני אומר לכם. אנחנו יכולים לעשות מהפכה. מהפכה של שמחה. מהפכה של דברים טובים. מהפכה של, לא חס ושלום של דברים רעים. מהפכה של טוב לעם ישראל. של שמחה, של שלווה, של שלום בית. אבל אנחנו צריכים אתכם. אני מבקש מכם, אחים יקרים, שכל אחד ואחד יצא מפה. שכל אחת ואחת יצא מפה היום. מה את עושה? איזה שיעור את מארגנת? איזה דיסקים את מחלקת? מה את עושה? איך את מחזקת עוד בת ישראל? איך את יכולה לעזור לעוד מישהו להתקרב לבורא עולם? ואין לי צל של ספק, אחים יקרים, בורא עולם לא נשאר חייו. הוא יחזיר לכם מידו המלאה והרחבה, העשירה, בנחת ושלווה, בבריאות, שיהיה לכם כוח עריות, עריות, ישתבח שמו לעד, ייתן לכם פרנסה, תבואו לפה עם מרצדסים, ישתבח שמו, להביא את החבר'ה, לא בשבילנו, לא בשבילנו, להביא את החבר'ה, להביא את החבר'ה. השם יתברך, יצמח אתכם בשמחה אמיתית, ששים ושמחים כל היום באושר וכבוד, אהבתו יתברך.